אנחנו היום בפורים קטן. הגמרא אומרת, לכאורה פורים צריך להיות היום. למה לא מעבירים על המצוות? מצווה הבאה תתחל תחמיצנה. ובאמת, אומר החתם סופר, ביום הזה יש חיוב, חיוב של התורה להודות על ניסים, זה ביום הזה. למרות שפורים מדרבנן, החיוב הוא מהתורה. והחיוב הזה הוא עצום, וזה היום. חכמינו דחו את חובת ההודעה להדר שני כדי לסמוך גאולה של פורים, שגאולה מצרות, מהמן למיניהו, לגאולה של פסח שהיא יציאה מגלות לארץ ישראל. למה זה קשור? כי בפועל כך היה. 3 שנים אחרי המן ופורים, התחילו לבנות את הבית השני. הגאולה מהצרות מביאה גאולה מגלות לגאולה. אותו דבר גם בדורנו. אחרי שחילו את היטלר, אויב היום ונורא, שרצה להשמיד, להרוג ולאבד, 3 שנים אחר כך זכינו לצאת משעבוד מלכויות, קיבוץ גלויות, לחזור לארץ ישראל. מסמך גאולה לגאולה, אומרת הגמרא, עדיף. כי ככה זה במציאות, ופלא, איך שרשב"ג לפני 1000 שנים מספר לנו את הסיפור. תדעו לכם, גאולה מאויב שרוצה להשמיד, להרוג ולאבד, היא סמוכה לקיבוץ גלויות. אשרנו, מה טוב חלקנו, צריכים להודות בפה מלא, בשמחה עצומה ביום הזה, ובכל יום ויום. הטוב שמך ולך נאה להודות. יפה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. חזקו ואמצו.